אורי יודע בדיוק איפה פאג הולך להיות בכל רגע, וממתין שם האפסמש עוד לפני שפאג יודע שהוא הולך להיות שם. יפה מאוד לאורי, פאג הצליח להחזיר את זה משחק אחד בקלאץ' די גדול, אבל בסופו של יום אורי מצליח להתמודד היטב עם הפריז של פאג. ו... רק חברים, אני רוצה להגיד שהמשחק שמגיע עכשיו זה אדום נגד אקזודיה. עכשיו, אם אתם לא יודעים או שרק הגעתם, אדום הוא השחקן הכי טוב בארץ. היו לו בסמש 4 תוצאות טובות גם בעולם. ואקזודיה הוא מקום שישי בקנדה. שקנדה זה, בארצות הברית זה מקום שברמה הרבה הרבה יותר גבוהה מאצלנו בארץ. ובעצם זה המאצ'ינג שכולנו חיכינו לו, לראות מי ינצח, אדום או אקזודיה. לחובבי היוגיו שבקהל, שמבינים איפה זה אקזודיה, אז ברגע זה ממש אקזודיה מניח 5 קלפים על הרצפה, ואלה הקלפים של אקזודיה. הוא עושה את זה בכל משחק. אתה נכנס? נכנס. פה, טוב, בינתיים עוד לא בטוח אם יש לי אישור להישאר או צריכים לחתום על משהו, עוד לא בטוחים? לא נורא, אתה... לא נורא. זהו, שאנחנו רוצים לשאול אותך, אני נכנס? אוקיי, אין בעיה. מגניב, אני חייב לראות את המאץ' הזה פשוט. אשכרה, אתה הולך להיות בלייב, באודיאנס. אוקיי. חזרתי. אקזודיה נגד אדום. נגד אדום, יו. אני ממש מתרגש. דיברנו על זה כל הערב לגמרי. אני בהייפ מטורף. רגע, אני חייב שנייה ברקט לפני הכל, אני לא מעודכן בכלל. מורים, אתה יכול לתת לי. כרגע יש לנו את אקזודיה נגד אדום. ואז... המפסיד ביניהם יהיה נגד או אורי. אופנסי, וואו, אוקיי, יש לנו ממש טופ 4, מתאים מאוד. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נכנסים למשחק שאני, בטוח שהרבה אנשים פה בחדר חשבו שהוא בכלל הולך להיות הגרנד פיינלס שלנו, אבל הוא הווינרס פיינלס. עכשיו אני קולט שאני בטקו עם פאג, ומעליי רק אורי, פנסי, אדום ואקזודיה. וואו, דר אחי. אוקיי, והנה אנחנו ישר נכנסים לזה, יש לנו זירו סוט, לא כל כך מהירה, אבל נגד דמות כל כך קטלנית, ריד לי. Let's get into it, יאללה. זה המאץ' הכי קלאסי אולי בסמש. ריד לי נגד האויבת המושבעת שלו, זירו. זירו. זירו אויב המושבע של ריד לי, חד משמעית. אז הנה, אני כבר רואה שאקזודיה מתחיל לשים נזק רציני האדום, אבל הוא לא מצליח להזיק את האפי כל כך מהר, כמעט נגמר לאדום. אז הנה, אנחנו ממשיכים, ואני מקבל פלשבקים מסמש 4, חברים, קומבוים האלה של הלאדר, פשוט פעם אחר פעם אנחנו ראינו אותם, אבל הם יהיו קצת יותר נדירים, מסמש אולטימט, אבל בכל זאת אנחנו עדיין רואים אותם, בעיקר על דמויות כמו רידלי. עכשיו 105%, השחקן הכי טוב שיש לנו בישראל, חוטף הרבה מהשחקן הזה, אקזודיה, מקנדה. טאונסים שם, זה לא מספיק, הוא שם מעופף לו בשמיים, הוא חזר לאדמה, יפה שהוא הצליח להתחמק ממה שאדום ניסה לטמון לו שם. או וואו, סטוק ראשון הולך לאקזודיה, בדיוק. שמנו לב אבל שהשמות של אדום ואקזודיה הפוכים, נכון? אז אדום הוא בכלל רידלי ואקזודיה זירו סוט. זה רק להזכיר שאקזודיה לא סתם שחקן מקנדה, הוא מקום שישי בקנדה. מקום שישי בכל קנדה, מדינה שממש חזקה מבחינת משחקי לחימה. אז לגמרי יש לנו מה לפחד ממנו, אבל אדום, הנה הסיידבי, זה מצליח להרוג סוף סוף. בדיוק רציתי להגיד ש... 67% מכל הדמויות, רידלי זה גם הדמות שיכולה להרוג יחסית מהר, אז אדום לא היה בצרות גדולות, למרות שעד שהוא כבר הצליח לשים את הקילינג בלואו על הזירו סוט של אקזודיה, הוא כבר חטף לא קצת נזק, ותראה את זה, 111%. אומייגאד, אין מצב! סטוק שלם, אקזודיה, מעל השחקן הכי טוב שיש לנו בכל הארץ. חברים, שווה לציין שבאף אחד מהטורנירים שלנו מההתחלה של סמש אולטימט, וואו!
וואו. אף אחד לא ניצח את אדום, אבל כרגע... הוא קיבל אחוז אחד. אדום נראה לי עצבני, הוא ממש לא מתכנן להפסיד את ה... את הכס מלכות שלו לאיזה קנדי עם חפיסת קלפים. אדום כרגע מוביל על אקזודיה, אבל כמו שראינו, אקזודיה צריך רק דאון סמש אחד, ניוטרל בי אחד, והוא שם עליך את כל האחוזים שהוא צריך. זה נכון מאוד. מה קרה פה עכשיו? אדום עם ה-SD. מה? אני חיפשתי כאילו משהו להגיד, ואני לא יודע מה להגיד, ואז אני קולט ששום דבר לא קורה, ואדום פשוט מת? אדום פשוט עשה SD, לא יודע מה קרה שם. לא ברור בכלל. חשבתי שיש לו יותר ג'אמפים, לא יודע, חבל. משונה, אבל אדום הולך להפסיד את משחק מספר 1, מתוך שלושה צריך לנצח, מישהו צריך לנצח שלושה משחקים, כדי לעבור לשלב הבא שזה הגרנד פיינלס. עכשיו, משחק אחד הולך לאקזודיה. אני יודע, משחק אחד הולך לאקזודיה, המצב נראה לא טוב לאדום, אבל כמו שראינו אפילו לפני כמה שעה בערך נגד מושי. נגד מושי. אדום הוא נכנס לצרות גדולות, אבל הוא פשוט משום מקום. הביא פנייה של 180 מעלות, ואני סקרן אם אנחנו הולכים לראות אותה. והנה אנחנו ישר נכנסים למשחק מספר 2 שלנו, והוא כבר מכניס את הנזק ה... ראשוני הזה על הזירו סוט של אקזודיה. אני מבין שאם אדום לנצח את המשחק הזה הוא יחליף לגנון. נראה לך? כן. יש סיכוי, יש סיכוי שהוא פשוט יודע את המאצ'אפ יותר טוב, אבל אני באמת לא יודע אם יצא לו להתאמן עם רידלי נגד זירו סוט. אני יודע שהוא יותר, כרגע המצב שזה יותר מיין רידלי סקונדרי לגנון. כן. מאשר דאבל מיין. פשוט מבחינת, הוא שיחק גנון כל סמש 4 וכמובן לא היה רידלי, אז כנראה הוא רגיל יותר בהרבה מאצ'אפים. יראו שהוא היה הגנון הכי טוב בעולם בסמש 4. אחד מהם, כן, אחד מהכי טובים בעולם. ומור כזה נותן לו עם הראש שלו. לא. מוקד, אני הייתי, לא, ועכשיו, אקזודיה מנסה לטפס חזרה, ירד קצת לליד קטן לאדום, אבל בכל זאת, המקום בו עם האלה של זירוס, אתה צריך, תמיד צריך להיזהר מזה. שני הצדדים יכולים להרוג כרגע, אז אפילו הייתי אומר שזה די איבן. די איבן, אבל האדום שולט על חלק גדול מהמפה, אבל אקזודיה שוב עם האימפרומנט של זירוסוט, הוא שוב פעם חוטף אפי. אם אדום לא ידמד להיזהר מהדברים האלו, הוא יחטוף עוד אחד ועוד אחד, והסטוקים האלו הוא לא יכול לבזבז. בכל זאת אחוזים מאוד גבוהים על הזיאס של אקזודיה, הוא צריך להשאיר ראש קר, קור רוח. בכל זאת, הנה הסייד בי, זה עלול לעשות את זה, כן, הנה זה, סוף סוף, רק 38% על הרידלי של אדום, שוב, רידלי, דמות שיכולה לקחת הרבה מכות, אז 38 לא סוף העולם, והנה אנחנו ישר מתחילים עם הקומבואים, ו-37% לזירו סוט. כן, כמו שאמרתי, 37% לזירו סוט, זה לא אותו דבר כמו 37% לרידלי, אבל בכל זאת, האחוזים של שניהם כבר עלו קצת, ואני מרגיש שלאקזודיה יש שליטה לא רעה על המפה. או וואו, היא ניסה לעשות לו פרשר עם ה-F, סמש. אתה יודע, גיל, הרבה לא יודעים, אבל רידלי לא דמות כבדה כמו שהוא נראה. באמת? גם הוא הכי גדול במשחק מבחינת היטבוקס, אבל בגלל שהוא כזה רזה ו... אתה יודע, שלט כזה, אז הוא פשוט... או וואו, עם האבי הוא מצליח לגמור ל... אדום משום מקום, הוא לוקח לסטוק עם אבי. וואו, ואבי של אקזודיה לא יהיה מספיק. אוקיי, וואו, וניסו לעשות ריד אחד לשני בדיוק באותו הזמן. עכשיו 109%. לא בהכרח מספיק כדי פשוט לסיים את הרידי, אבל כמו שאני אומר את זה, כנראה שהוא לא באמת כבד כמו שחשבתי. יאללה, 0-0, משחק קודם, אדום סיים ב-SD, די מאכזב. אז אני רוצה לראות אם יש לו תשובה עכשיו למשחק הקטני של אקזודיה. או וואו, 70% כל כך מהר, הוא חייב להיזהר מהדברים האלה. הנה הג'אב, עכשיו הוא מחוץ למפה, צריך להיזהר, הוא לא רוצה לחטוף בקר לפנים שישים אותו אפילו רחוק יותר. או הנה, דאונסמש, הוא עושה פרי, כל כך הרבה מודעות עכשיו מהאדום. כי הוא שולח כאילו מין מסאג' כזה שאומר, אני כבר עליתי על הטריקים שלך, אתה לא תחטוף בעוד אחד מאלה. ווואו, בקר 120% על האדום, מחזיק על הסטוק האחרון שלו עם השיניים. או, אדום כל כך זהיר עכשיו, כל כך משחק דפנסיבי. 60% על אקזודיה, זה לא יהיה מספיק להרוג, הוא צריך להוסיף עוד. אבל הוא מפחד כל כך, הוא לא יודע איך הוא מכניס את ההיט הבא הזה. אדום שולט על חלק גדול מהמפה כרגע. הנה הניוטרלר, 73. בקר, 89! כרגע כל סמכת הגיירות. 126 רייג' לאדום! אוקיי. הנה גרב. אדום תפס.
105% גזודיה מחוץ למפה. הנה ה-FTL, את האחוזים של גזודיה. אין מצב, הדאונבי! הדאונבי! וואו! וואו! אטום כמעט איזן את המצב, אבל משום מקום אקזודיה עם הפליפ קיק הזה של זירו סוט מסיים את המשחק השני שלנו. המצב היה נראה טוב לתורת... המצב היה נראה טוב לתורת אדום. אני חשבתי שהוא ייקח, אתה חשבתי שהוא ייקח. כן, לגמרי. אקזודיה עם דאון בי במקרה חוזר לסירה. פעם אחר פעם, הוא פשוט כאילו משום מקום מהכיס מוציא את כל הטריקים האלה, אחי. אוקיי, וואו! בואו נראה איזה דמות. מאוד מהר אנחנו נכנסים למשחק מספר 3 שלנו ואנחנו עדיין עם הרידלי. אתה יודע מה, לדעתי, תגיד לי מור, פריים סאגה היה כבר, נכון? אז יש מצב שלפריים סאגה, אדום הלך? אז יש מצב שלפריים סאגה יצא לו לשחק עם הרבה מאוד זירו סוטס. שיש יכול להיות שזה למה הוא מרגיש בטוח במאצ'אפ הזה. אבל בינתיים נכנע... גנון מפסיד את המאצ'אפ. נראה לי הוא חוטף ממש קשוח. הוא לא ממש מפסיד? או וואו, הנה לאדר, הנה לאדר, הנה לאדר, וואו! 74% שוב פעם! או וואו, אבל אדום מצליח להתחמק מזה. אדום כבר היה... אדום כבר היה... כן. אבל לא סתם אומרים... במקום טוב יותר. ZSS סאקס. ZSS סאקס. חד משמעית. למרות שאקזודיה גורם לזירוס לראות די טוב. לגמרי. 109% זה אדום עכשיו. כמה אדום זהיר עם הדאון סמש של אקזודיה. אני יודע. היינו במשחק הקודם... הוא למד להיזהר מזה בטוב. נגד שחקנים פחות מנוסים. שנפגעו שוב ושוב מהדאון סמש, אדום אולי פעם אחת נפגע מזה. אני מת על המשחק של אדום, אבל למרות שהוא משחק דפנסיבי טוב, אני לא חושב שהוא מצליח לעמוד בקצב. כן, יכול להיות שאני צריך להפסיק לדבר, כי אני לא נכון. וואו, אפסמש ב-70%! ארג, תעשי עשה של אקזודיה, 151 רייג' עכשיו לאדום. זה כל כך מהר האפסמש, הורג. הוא כל כך רוצה פשוט להכניס כל נזק אפשרי שהוא יכול עכשיו, לפני שהוא מת. אור, הנה הכל לפאדניץ', 43%! שים לב כמה... או, פרי! אדום נראה לי, מתחיל לבנות מחדש את הביטחון העצמי שלו. בכל זאת, הוא אדום, האחד היחיד, השחקן הכי טוב במדינת ישראל. אבל השאלה היא אם הוא יותר טוב מאקזודיה, מקנדה. שוב, מדינה מאוד חזקה, יש להם הרבה שחקנים מאוד חזקים, וכמובן שהאקזודיה זה אחד מהם. אדום מכיר את רידלי, הוא יודע, הוא הולך הרבה על מצבים שנראים לנו לא קונבנציונליים, אבל הוא יודע שהם בטוחים. הוא יודע, או וואו. אבל הוא חוטף בקר, ולמרות זאת, עדיין ליד מאוד חזק לאדום, 79% מצליח להשיג אותו! הוא פשוט מפרץ אותו באמצע קביצה, אני מת על זה! סטוק שלם. אדום אמר לו, אני יודע בדיוק איפה אתה הולך לראות, תראה אותי! אדום אומר, וואו, היא מרעיד! אני מת על הביצים של אדום, אני כל כך אוהב לראות את זה. הוא כל כך אמיץ בכל הסיטואציות האלה. אדום פשוט אומר לאקזודיה שהוא לא בקלות יוריד אותו מהכתר שלו. כבר 73% על הסטוק האחרון של אקזודיה, ואדום יושב לו בנוחות עם 53 על שתי סטוקים. לא נראה טוב מבחינת השחקן הקנדי שלנו. את המשחק הזה, והסמש הטק של רידלי יוצאים די... או, הנה פרי! אומייגאד, אדום. זה הקלאסיק אדום. או, וואו, חיפש את הבקר, אבל אדום לא הולך לתת לו את זה. חכה בסבלנות על הלב. לא אכפת לו. You don't care. אוי ואבוי. מוריד את אקזודיה, אדום. הישראלי האסלי שלנו אסף לעצמו משחק אחד, אבל עדיין חסרים לו שתיים כדי לסיים את הווינרס פיינלס האלה. אני חושב שאדום די הביע עמדה במשחק הזה, הוא הזכיר לכולנו. כן, מי זה? אדום, מי זה? הוא עדיין הכי טוב בארץ. הוא עדיין המלך הישראלי של סמש. המלך הישראלי. ללא ספק. אז כן, אני מזכיר עוד ממה שאמרת, אני חושב שהוא נתן מסר ברור וחזק בנוגע לאיך המשחקים הבאים הולכים להיראות לשני השחקנים שלנו עכשיו. ואני חושב שזה היה צריך, כאילו, בכל זאת, שתי המשחקים האלה נראו מאוד לא טובים לשחקן שהרס ילדות לרובנו. גם תשמע, אני חושב שיותר משאדום מכיר טוב את המאצ'אפ של ZSS, הוא בשני המשחקים הקודמים, הוא התחיל ללמוד את אקזודיה. ואני רואה במשחק, הוא לא נפגע מהרבה דברים, הוא משחק הרבה יותר סייף, ויפה לראות את זה. רגע, למה אנחנו לא רואים את המשחק? אוקיי. והנה אנחנו? מה קורה? בטן צ'ק באמצע? אני מקווה שהשלט שלי לא יתחבר שוב. אחרת יעיפו אותי מפה על פליי. הכל טוב? יש לנו בעיות בסטרים? מה, מה קורה שם?
כאילו לא טוענת אל הסטרים? אפשר לעשות איזה ריסטארט או משהו לתוכנה או שזה... טוב, בכל מקרה! אנחנו מיד נכנס למשחק מספר 4 של אקזודיה נגד אדום ווינרס פיינלס פה בסמש ישראל בהייפ גיימינג מספר... איזה מספר? 4 במתמטיקה, 4 כן, אז מספר 4 עכשיו כמובן בכל הטורנירים שלנו הקודמים אדום חיסל את כל התחרות, לא הייתה שאלה, ועכשיו יש לנו את השחקן החדש הזה, אקזודיה מקנדה, שבא ונתן לו חתיכת אתגר. אנחנו מיד נגנס במשחק מספר 4, ושווה לציין שאדום צריך להיזהר בו בכל זאת, כאילו הוא צריך להכניס את המכות שהוא צריך להכניס כמובן, אבל בכל זאת, אם הוא מאבד את המשחק הזה, זה נגמר בשבילו, לפחות בווינרס רן. ורגע יש לנו מסך עם הרבה מאוד פריבילגיות. אוקיי. עובדים על זה חברים? תראו, זה טוען, זה... כזה AOL מסנג'ר. אנחנו מצטערים, אל תדאגו, לא תפתחו את המשחק, אנחנו מחכים עד שנסדר. מחכים בקוצר רוח, כן, בסבלנות. אנחנו ילדים טובים. כן, אנחנו... יש התגלמות? מה קרה בדיוק? פשוט הפסיק לעבוד? טוב, אז בוא בינתיים נדבר על המשחקים שראינו. על המשחקים, כן. אני חייב לומר שהמשחקים די עומדים בציפיות שלי כרגע. לגמרי, משחקים ממש חייב. זה כל הזמן back and forth, back and forth. בין אדום לאקזודיה. עכשיו, שתי משחקים הראשונים, ראינו את אקזודיה, ליד אחרי ליד אחרי ליד, הוא תמיד ידע מה לעשות, אבל משחק מספר 3, אדום ניצח ועוד עם ליד ענק משלו. ועכשיו המשחק חזר. משחק מספר 4, אנחנו סוף סוף חוזרים, עכשיו מסכן אותי לדעת, האם לאדום עלה איזה משהו רציני שיעזור לו בשאר המשחקים, או שהיה לו מזל ואקזודיה הולך להתעשת על עצמו במשחק הזה. אבל עד עכשיו, 38% ואקזודיה היה מחוץ למפה, אבל חזר אליה. אדום, אבל באחוזים האלה זה לא נותן הרבה. לא יעזור לי יותר מדי, כן. שתי השחקנים האלה, גם אם לא מרביצים אחד לשני 100% מהזמן, כל שנייה שעוברת הם נלחמים על השליטה שלהם במפה, שתהיה מאוד מאוד קריטית. רידלי רוצה שיהיה לו מקום כאילו לזוז קצת, כי הוא דמות מאוד גדולה ומגושמת כזאת, אז הוא לא רוצה שהוא יהיה לו מקום ממש דק, כאילו שהוא לא יכול לזוז. אדום ניסה לטעון שם דאון סמש, לא עבד לו כל כך. לא עבד. שוב, תמיד עם הסמש הטקס האלה, אני תמיד אוהב לראות את זה, הוא תמיד מרגיש לי כל כך בטוח בעצמו כשהוא עושה את הדברים האלה, גם אם ברור שלא 100% מהזמן הוא כל כך בטוח בעצמו. כבר 110% על רידלי של אדום שמחכה בסבלנות על הלד שם. או וואו, הוא חוטף פקר 131% על הרידלי של אדום מחוץ למפגה, וואו, ועם האפיק, זודיה לא ראה את זה בא, ועכשיו הוא בעצמו מחוץ למפאות בצד השני. אדום עם אומץ לא יתואר כאילו. אשכרה, פר כוכבה. הוא עושה על המהלך כל כך ריסקי, פר כוכבה. זה לא היה כזה מצחיק, חברים. אוקיי, וואו, והסיידמי הולך לסיים את הסטוק הראשון של אדום שוב. חברים, הוא חייב להיזהר, הוא לא רוצה לחטוף עוד מכות מטומטמות בכלל מהמשחק הזה, כי הוא מאבד את זה, ופתאום הוא יורד ללוזרס בפעם ראשונה בהרבה מאוד זמן. שבדל רציני בין מקסימום רייץ' או הנה הסיידבי, זה הולך לסיים את זה. הסיידבי עזר כל כך לאדום בכל הסט הזה לסיים סטוקים על אקזודיה. נראה לי שאקזודיה לא מוכן למהלכים האלה, אז הוא חייב לראות את זה קצת יותר. אין מצא! אוקיי, הוא פספס את הספייק, תודה לאל, הלב שלי לא היה עומד בזה, הייתי מתחיל לפרקס פה על הבמה לייב. תודה לאל. אקזודיה פספס במילימטר את הספייק, ואדום יוצא מקומבו של אקזודיה באמצעות אפר. מעניין מאוד, אבל עכשיו הוא... אם לא קצת אחוזים על עצמו, צריך להיזהר שוב פעם. אוי ואבוי, 106%. או, הוא כמעט חטף לייזר לפנים. 122! אוי ואבוי, והוא שם למעלה בשמיים. זה החרוז, וזה די עצור. או, וואו, נוחת עם הניוטרלר כל כך חכם, כי הוא ידע שלא יוכלו לראות אותו. אדום לא יכול להשתמש יותר מדי בניוטרל בי שלו, בזמן הניוטרל, בגלל שאקזודיה יכול פשוט לעשות צר. להיכנס אליו, כן. וזה עובר דרך כל הכדורים.
154%, כל כך הרבה רייג', הוא יכול לגמרי להרוג את אקזיודיה עם כמות כזו גדולה של רייג'. הנה הבאקר, אקזיודיה מחוץ למפה. או, אהבתי את השילד הזה מאדום, הרבה מאוד מודעות עכשיו מהצד שלו, אבל הנה הבאקר, אדום עלול להיות סטוק אחרון בווינרס. סטוק אחד מלהעיף את אדום ישר ללוזרס. באדום זה יהיה לו קצת קשה כמו שראינו לסיים את הסטוקים האלה של אקזודיה. הנה האפטרו 126, או אני רואה פורוטרו 144. אוקיי, או הוא תופס אותו עם הפורוטי. אקזודיה מחכה יותר מדי זמן על הליץ', חכה יותר מדי זמן, יודע איך להניש את זה. סוף סוף נראה לי שהאדום מצליח לשבור קצת את הביטחון העצמי הענק שאקזודיה הביא איתו מקנדה. משום מקום שוב פעם הוביל לו את הספייק הזה, והאדום הזה גל הכי טוב בארץ. האדום יורד ללוזרס, אף ללוזרס, בפעם הראשונה בהיסטוריה של הייפ. וואו,